נראה טוב, שר יפה. שלום, אנחנו עם מיכל שטורחן, ואנחנו יושבים בפינה, בפינת הכיתורים. זה פינת הכיתורים עכשיו, כן. כן, אז מיכל, ספרי לנו מה החוויות שלך מתאילנד, אבל רק כיתורים, רק כיתורים מתאילנד, בבקשה. רק כיתורים מתאילנד. נתחיל מהיום, כי אנחנו מדברות על היום. כן. אז היום קמנו בבוקר, וחיכה לנו נהג מאוד נחמד מחוץ למלון. הוא לקח אותנו למקום שנקרא פלוטינג מרקט. השוק הצף. כן, השוק הצף. עכשיו, את שומעת את זה, זה נשמע לך מאוד כזה אותנטי, ונשים יושבות ישיבה מזרחית ליד המים, וצליל פכפוך המים, והכל רגוע ונעים. אבל, וככה זה באמת היה בהתחלה, היה באמת מאוד נעים ורגוע ויפה. אמרנו, ניסה ונראה איך הם חיות שם, ליד המים, ואיך החיים שם. והגענו לשם. ומה אני אגיד לך, תמנה? תמנה ושאר צופינו וצופותינו. הריח של הבנזין או הדיזל של הסירות היה מזעזע. והמוכרות יושבות בחנויות עם מין משהו שנראה כמו חכה אנושית, תופסות לך את ה... תופסות את הסירה, מקרבות אותך אליהן, ואז אומרות לך, קחי, תקני איזה פיל מפלסטיק ב-40 שקל. 400 בת לצורך העניין. עכשיו, בהתחלה זה באמת נחמד, את באמת רוצה לחוות את זה. אבל אחרי שעה שאת משחקת מכוניות מתנגשות עם כל שאר הסירות, את בא לך לעוף משם כבר. זהו, זה הכיתורים שיש לי. זה כיתור אחד, יש עוד כיתורים שאת רוצה לקטר? יש הרבה כיתורים. כן, מה עוד? או שאת רוצה שנדחה את זה לפינה אחרת? אני אגיד בקטנה, בנקודות ככה. בסדר. חם פה, לח פה, את רק 5 דקות בחוץ, את כבר כולך מכוסה זהה מפה עד מחר. עשה לי ראש כאלה דברים, זה... כן. ובאמת, ממש נחמד בתאילנד, אבל זה מקום מאוד תיירותי, ויש פה מלכודות שהמטרה שלהן זה לתפוס אותך שתקני, ושתקני עוד ומלא. אבל נחמד, והיה לנו את מיסטר לאט. רגע, סליחה, עכשיו זה פינת הכיתורים, לא להרחיב לדברים אחרים, לא. כאן אנחנו יושבים בפינה, בבית קפה, על הדרך, על אם הדרך. כן. וזו באמת פינה, והחלטנו לקרוא לפינת הכיתורים. אז מיכל, עוד כיתורים? עוד כיתורים. כן. אם כבר אז כבר. וואלה, לא משהו שאני מצליחה לחשוב עליו עכשיו, אבל יגיעו עוד, אל דאגה, יגיעו עוד. טוב. אבל הסטיקי רייס היה ממש ממש. היה טעים. הסטיקי רייס, אבל זה לא לפינה עכשיו, סליחה, אני מצטערת. זה לפינת הכיתורים עכשיו, אז תודה מיכל, אנחנו נמשיך בפינה הזו בפינה אחרת. נמשיך. תודה. להתראות.